מה שעשינו זה שהוספנו עוד סקייט שנתת למצב איזה שדה, ובעצם רק שיותר יותר, אז נציג להפעיל מיקום, ואז רק נתחיל להתכנס. הבעיה נוספת שהייתה זה סגרי שקוראים לגרפיקה, ברגע שציירנו כל פעם את הדמויות מחדש, בעצם כל פעם עשינו יו סימג' וזה גרם לסגרה, פתרנו את זה בזה שציירנו את הכל גלית בעצם, ואחר כך רק, כאילו יצרנו את הכל גלית, ואחר כך רק ציירנו את הכל. זה דיגלים לבעיות, העיקריות היו שפשוט היה גם נפילות רבות שלהם, גם קשיים מבחינת הגרסה שמוקמת עליהם, לדוגמה אנחנו משתמשים באיזושהי פונקציה של פרוטוטים 18 שתהיה בין 0 לסטופ, וברוב הדיגלים היה דיגל 16. לא, אין ספק, זה לא עבודה משלם, זה היה פשוט גרסה שההקשר הכי גרסה אותנו. עכשיו נהיה קצת שעשינו, כדי להכיר על העבודה שלנו